שלום לכולם. נתחיל בברכת חודש טוב, ניכנס לחודש סיוון, חודש של מתן תורה. נתפלל שיביא איתו הרבה דעת ובהירות לכולנו בתוך הדרך. אנחנו מתחילים את חומש במדבר, חומש הדרך. בדרך יש הרבה אתגרים, הרבה משברים וברורים שעם ישראל עובר בדרך. ובוודאי הם יכולים לשמש לנו משקפיים ופתחים להתבוננות על הדרכים שלנו. החומש אבל מתחיל בדברים מאוד מסודרים לפני הבלגן שבדרך. אנחנו מתחילים במניין בני ישראל, אחרי זה עוברים לסדר המיקום של בני ישראל, כל אחד איש על דגלו ואיש על מחנהו. והחומש נקרא חומש הפקודים, אחד השמות שלו, למרות שהמניין נראה משהו יחסית צדדי, תוך כל האירועים. ואנחנו מתחילים לספור, שאו את ראש כל הדעת בני ישראל, וזה מזכיר לנו את כי תישא את ראש בני ישראל, ובדיוק אותו ביטוי גם פה, שאו את ראש כל הדעת בני ישראל. ובחסידות מדברים על לשאת את הראש, מה שנקרא היום, להרים את הראש, לזקוף קומה. אנחנו בתורה ובהלכה יודעים שיש משהו מסוכן גם במניין. אנחנו לא כל כך רוצים, והיה במספר בני ישראל ככל אשר השפת הים, והגמרא אומרת שמי שמונה את בני ישראל עובר בלאו. יש לנו רתיעה מזה, צריך לברר את הרתיעה הזאת. מצד שני התורה עושה את זה, לעשות את זה ולהירתע מזה. והסוגיות, האם מותר לספור חיילים בקומטאות שלהם, או כל מיני דברים, פתרונות מהסוג הזה. היה מי שאמר שהאיסור הוא רק בספירת הראש, הגולגולת. ואולי אם האצבע מותר, כמו שעשו במקדש, והיה מי שדחה אותו ואמר לו, באצבע לא ספרו מספר אנשים, אלא ספרו איזה מספר אקראי, כך נראה ברמב״ם, כמו שעושים הילדים, דסקאי, בלו וכדומה. אז למה אנחנו מונים ונזהרים? יש במניין חיבה. רש"י אומר, מתוך חיבתן לפניו מונה אותם כל שעה. כשאתה סופר כל אחד, אתה מביע חיבה. זה לא בגלובלי, זה לא בכללי. זה מאוד מאוד מדויק, מאוד מאוד יקר כל אחד. חיבוב, אתה רואה את האנשים, אתה נושא את הראש שלהם, אתה רואה אותם. אולי במובן הזה הספירה של הראש היא התייחדות עם האישיות הפרטית, עם הפנים שלו, עם העיניים שלו, עם המחשבות שלו, עם האישיות שהוא רוצה להביא. ובזה יש גם משהו מאתגר, כי אתה מבליט את הפרט, אתה מבליט את חסרונותיו. המשקל והערך של הפרט עלול להידלדל כשאתה רואה אותו לבד. מה אנחנו בסך הכל כשאנחנו לבד? הערך של החיים שלנו זה שאנחנו חלק ממפעל. המשמעות שלנו באמת בזה שאותרנו רושם הלאה, לכלל, לציבור, ובתת מודע של כל אחד יודע, ויודע טוב שהערך של החיים שלו זה במה שהוא משאיר לחברה, מה שהוא משאיר לדורות הבאים. אנשים לפעמים מוכנים להשקיע את מרצם בשביל שיהיה להם שלט לדורות הבאים שהם הנציחו, וגם לפעמים זה מעורבב בסיגים של כבוד, אבל בתוך זה מונח איזו תחושה עמוקה, שהמשמעות שלי בחיים זה מה שהשארתי לדורות הבאים. עמוק בתוך התחושה של האדם, יש לו הרגשה מאוד מאוד בהירה, שהערך של החיים שלו זה מה שהוא השאיר הלאה, למרחב, לציבור, לאנושות, לעם ישראל. אז אל תתמקד בי לבד. זה מבליט את החסרונות שבי, מבליט את הדלות שלי, את הזמניות שלי. כן, אבל העושר הזה שמצטבר מכולם יחד, נבנה ממך. והאיזון המדויק הזה שבין להתמקד בך ולראות אותך, אבל להסתכל עליך בהקשר ובתוך הסדר. והספירה של בני ישראל תמיד נקשרת למשהו שמחוברים אליו. אם זה כתיסה, ואז מונים אותם דרך מחצית השקל לתרומת המשכן, אם זה כאן, ש...
שזה ישר מתחבר לסדר שלהם ולמיקום שלהם בצעידה במדבר. כל אחד יקר, כל אחד מתמקם במערכה. כמה אנחנו נפגשים עם תמונות עם פנים. אחד שאנחנו לא מסתובבים ברחובות, התמונות זועקות לנו. העיניים הטובות של מישל כבר לא איתנו. או מי שאיתנו אבל לא לגמרי. אנחנו מתפללים עליהם. והעיניים קוראות לנו, אם זה בזיכרונות ואם זה בתפילות, שישובו לביתם. וההתמקדות בפרט, אי אפשר לדלג עליה, אבל גם צריך למקם אותה נכון ולהיזהר ממנה. וזאת התורה מלמדת אותנו פה בספירה. כן נספור, כן נשים לב לכל אחד. יוצאים לדרך, תדעו לכם, כל אחד חשוב. כל אחד הוא עוצר, נראה אותו, אבל נחבר אותו. נחבר אותו, זה ייתן לו את המשמעות. הוא לא בודד, הוא לא מנותק. הוא תורם את חלקו למערכה הכללית. לפני היציאה לדרך, צריך לספור את כולם. כל אחד חשוב, כל אחד במקצוע שלו. אם זה מחלקה, אז הוא לוקח את המאג, הוא הצלף והוא הזה. ואם זה בכל תחום אחר, כל אחד ייקח את המשימה שלו וצריך את כולם, ובודקים שכולם נמצאים, וסופרים אותם. כמה יקר לנו, ההוא משבט שמעון, כמה יקר לנו, ההוא משבט נפתלי. ואת כולם נסדר ונצא לדרך. נסיים במה שפתחנו. שבת שלום, חודש טוב ותפילה לבשורות טובות, חזק, חזק ונתחזק.